כל כך שמחות ומתרגשות לעמוד כאן ולפתוח את כנס התנערי של מגזין פנימה. ברוכות הבאות. אנחנו כל כך שמחות להיות כאן. גם לא יודעת כמה ימים הלכתם מכות ביריד עכשיו ולא יודעת תקיפות. לא היית בונה אחת להיות כמו כולם. למה מפחדת מה שעוד לא בא? אנחנו בלב אלול, בואכה ראש השנה. אנחנו כאן הערב כדי למלא את מיכלי הכוח מחדש. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, יעצים אתכם, יחזק אתכם. כפיים לעם ישראל, והכפיים האלה מגיעות לכם. כל העמים תיקחו כף, פריעו להשם בכל רינה. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם. אבינו מלכנו יבוא בעצמו לנחם בנים אהובים. חתמתי אתכם השנה לגאולת עולמים. אומר לי, אמא, זה ידוע, במושב את האמא הכי מפחידה. תביאי לי את הפנימה, זה זמן שלי עם פנימה עכשיו. אנחנו מתכבדות ושמחות להזמין את תחיית פרץ, עורכת מגזין פנימה. אני רוצה להודות לצוות הכותבות המדהימות של פנימה, הנשים שכל חודש מחדש יוצרות את הקסם הזה שקורה בין הדפים ונקרא פנימה. אז כמימים ימימה, אנחנו שמחות להזמין לבמה את הרבנית ימימה. לכבות ביפרים אנחנו מתחילות. את התורה שאני רוקדת לה בשמחת תורה, וזאת התורה אשר שמה תשפ"ד לפני בני ישראל. שאני כל החיים משכללת את היכולת לראות בתוך הסיטואציה הכי קשה שיש לאדם איזושהי נקודת אור. אני רוצה לשאול אותך כקיבוצניקית שיושבת על קורסה בשיא הנוחות מול 3,000 דוסיות. יש לי בעיה קשה, התאהבתי. זה כל כך אמיתי. שנצליח להשיל מעלינו תפיסות עולם ישנות שכבר אין להם מקום. על הבמה יעלו 6 נשים שנבחרו כנשות השנה של פנימה, שליחות ציבור של עוד אין ספור נשים גדולות שנתנו את הלב השנה למען הכלל, יעלו ויבואו. במהלך המלחמה היא ליוותה חיילות דתיות ביותר מ100 בסיסים, וארגנה הופעות, שיעורים ושבתות לצעירים מכל הארץ. על כל אלה מוענק לשקד בזאת פרס חיזוק הרוח. נעלות את זה זוג החיות ביד רמה. המשפט, הצבא צועד על קיבתו, מעולם לא היה רלוונטי יותר. גילה וחנה, על כל פועלכן אנו מעניקות לכם את פרס ההתנדבות והעשייה החברתית. היא פעלה למען אחדות באמצעות הנחיית מפגשי שיח לתושבי העוטף. ישראל, עזרה לזולת ועין טובה, ועל כך מוענק לה בזאת פרס האחדות. מאז היא פועלת ללא לאות להשבתו הביתה, ונושאת בגבורה את מסע חוסר הידיעה, הגעגועים והדאגה, תוך חיבור עמוק לראייה של כלל ישראל. וככה נצעד יחד לעבר השנה הבאה עלינו לטובה, רק לטובה. הקדוש ברוך הוא, אתה שומע? אני מרשה לעצמי לדרוש את זה. מגיע לנו גאולה. מגיע לעם ישראל גאולה.